שוסטר גט שרניק וברלין אימוביליאן, היום 29 לאוקטובר 2020. קיבלנו לפני דקות ספורות ידיעה חשובה שבית משפט לחוקה בקרלסרואה דחה את העתירה הדחופה אייל אנטראק לביטול חוק מיטנדקל על הקפאת הסחירויות בברלין. זה כבר דחייה של עתירה דחופה שנייה. הדחייה הראשונה הייתה לפני כמה חודשים. השופט לא מצא שום קושי בלתי נסבל לציבור בעלי הדירות בברלין. כנראה החוק ייכנס לתוקף ב-23 לנובמבר 2020, אבל דחיית העתירה לא אומרת שהחוק לא יתבטל. היא גם לא אומרת שהחוק לא יתבטל. פשוט הבית משפט אמר שהוא רוצה לקחת את הזמן ולטפל בבדיקת החוק ביסודיות. תשארו איתנו, תשאלו שאלות. אם זה מעניין אתכם, תשימו לייקים ותשתפו את הידיעה. תודה רבה, ביי.